תודה רבה על הסדנאות על ההזמנה. באמת עד לפני שנה וחצי, משהו כזה, אני הייתי שם בתפקיד רכז תוכניות והדרכה. ובעצם אני הייתי אחראי להזמין את העוצרים והעוצרות למפגשי תעשייה. אז זה מאוד משמח ומרגש להיות בצד השני של המתרס. אז ככה, כמו שעמוס הציג אותי, אני באמת, אני בשנה האחרונה, קצת יותר משנה כבר, העוצר של גלריה קורש 14, שנמצאת פה בירושלים. כמעט בוגר של התוכנית של התואר השני בתיאוריה ומדיניות, בבצלר. ובאמת בחרתי לדבר היום על הפרקטיקה שלי, על מה אני מנסה בעצם לעשות באוצרות, למה אני עושה את זה ומה אני מנסה להשיג. אז בחרתי לקרוא להרצאה מגרגר חול לפנינה, כי זה בעצם דימוי שאני מאוד אוהב להשתמש בו כדי לתאר את המהלך שאני עושה כעוצר. בעצם כמו הציפה שנכנס אליה, גרגר חול קטן שמציק לה, ולאט לאט היא בתהליך ארוך ואיתי היא הופכת אותו לפנינה. ככה בעצם מתחילות רוב התערוכות שלי, ממשהו שמציק לי, משהו שלא עוזב אותי. רעיון כלשהו שיכול לצוץ בעקבות עבודת אמנות שראיתי, או משהו שקראתי, או סרט שצפיתי בו, מחשבה ששמעתי. ובעצם בתערוכות אני מנסה לאבד את הדברים האלה, גם בתערוכות קבוצתיות וגם בתערוכות יחיד, למרות שזה תהליך שהוא שונה. אני מנסה למצוא בעצם את החיבור האישי שלי. איפה בעצם הדברים שמעסיקים אותי, איפה הם פוגשים אנשים אחרים. כי בעצם מה שלעצור את הארוחה, מה שזה נותן לך, זה בעצם את המרחב לחקור משהו, את המרחב לבדוק משהו. אני ניגש לזה ברמה הרגשית יותר, לחקור איך אני מרגיש כלפי משהו ואיך אנשים אחרים, איך האומנים מרגישים כלפי משהו, כי בסופו של דבר, כל יצירת אומנות בודקת רעיון כלשהו, בין אם זה רעיון פילוסופי או קונספטואלי או פורמליסטי לחלוטין, בסופו של דבר יצירת אומנות בודקת רעיון, ודרך בעצם יצירות של אחרים, לבדוק איך הם מרגישים ולחבר את זה ביחד לכדי אמירה אחת על הנושא. אני מרגיש שהחיבור האישי שלי לנושאים, הוא מאוד מפרה את הדיאלוג עם האומנים, בין אם זה תערוכת יחיד, שאז זה באמת יותר דיאלוג שהוא יותר סימטרי, אפשר לקרוא לזה, בין העוצר לאומן או לאומנית, ובין אם זה בתערוכות קבוצתיות, שזה יותר הקול של העוצר נשמע בדרך כלל. בעצם אני מקבל את המרחב לעצור ולהתעסק בשאלות שמעסיקות אותי, להשקיע בהם זמן ומחשבה ומאמץ. ולפעמים גם, לפעמים, בעיקר בתערוכות קבוצתיות, אני מוצא ביצירות משמעויות שהאומן או האמנית לא בהכרח התכוונו אליהם כשהם יצרו את זה. ואז באמת, אני נותן יותר ליצירות לדבר ולמצוא בהם את המשמעויות שאני רואה. ובאמת בסופו של דבר, בסופו של התהליך, קורה הדבר הנפלא מכל, וזה לשתף את התוצרים שלו עם הקהל. והרבה פעמים זה קרה לי, כמעט בכל תערוכה אני חושב, שאתה עובד ואתה נמצא כל כך עמוק בפרוסס המחשבתי, ואתה רואה את היצירות עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, ופתאום מישהו נכנס בכניסה ואומר לך תובנה שלא חשבת עליה בכלל ומשנה לגמרי את דרך שאתה רואה את היצירה. אז אני רוצה להדגים ולהראות את המהלך הזה שאני עושה דרך כמה תערוכות שעצרתי, חלקם עצרתי לבד וחלקם בשיתוף עם אנשים אחרים. אז זאת התערוכה הראשונה שעצרתי, עצרתי אותה ביחד עם מורן סולמירסקי נועם, והיא הייתה בעצם זה היה כשהיינו בסוף סמסטר א' של שנה א' בתואר השני בבצלל,
ולא לא ממש ידענו יותר מדי על עוצרות, או על איך עושים את הארוחה, וראינו שגלריה בטא בדיוק פרסמו כל קורא לתערוכות, אביטל וקסלר בדיוק נכנסה לשם כעוצרת, והם פרסמו כל קורא, והחלטנו להגיש, ולתערוכה קראו 21 גרם, שהשם של זה בא בעצם ממחקר פסבדו-מדעי, שאומר שהמשקל של הנשמה כשאדם מת, הוא בעצם מאבד 21 גרם. ובחרנו להתעסק בנושא הזה, שהוא נושא די קודר לתערוכה הראשונה, הנושא של המוות, בעקבות באמת מוות של אדם קרוב, והאובדן שהרגשנו, והרצון באמת להתעכב שנייה על, על המחשבה על המוות, ושנייה לבדוק עם עצמנו ועם אחרים מה זה אומר מוות ואיך הוא בא לידי ביטוי באומנות. זאת העבודה של, של ההזמנה, זו העבודה של יונתן הירשפלד. בעצם הוא יצר סדרה של עבודות בשנים 2016-2017 של קברים ריקים, הקברים שלו. הוא בעצם סיפר לנו שזה חלק מהפנטזיה הנרקסיסטית האולטימטיבית, שזה ללכת ללוויה של עצמך ולשמוע מה אנשים אומרים, איך הם מספידים אותך. והוא צייר את הקברים האלה עם הרבה רפרנסים גם לתולדות האומנות הישראלית ולתולדות האומנות המערבית. והוא צייר את הקברים הריקים, הכל זה, כל הסדרה היא בעצם דיפטיכים, שמסמלים את הדואליות בין חיים ומוות. אלה שתי עבודות של עינת עריף גלנטי, אומנית וחברה יקרה שהכרתי בסדנאות, היה לסטודיו בסדנאות, ובחרו שתי עבודות שמדברות על הנושא של ממנטו מורי, זכור את המוות, שהוא הרבה פעמים בא ביחד עם הנושא של הווניטס, שזה בעצם היה הנושא של הסדרה הזאת. הווניטס זה חלק מהמשפט של הבל הבלים, הכל הבל בלטינית, וממנטו מורי זה זכור את המוות, ואלה בעצם שני נושאים שבאו הרבה פעמים ביחד בתולדות האומנות, ובעיקר בציורים מארצות השפלה, מהמאות ה-17 עד ה-19, ציורי טבע דומם שנועדו להזכיר את לצופה בהם את המוות ואת הארעיות של החיים. אז אתם יכולים לראות מצד שמאל היא החליפה את, את החיות הניסודות המסורתיות שמופיעות בציורים כאלה בארנב צעצוע, ומצד ימין בערכה כזאת של תרופות. אלה פסלים של פסח סלבוסקי, זיכרונו לברכה. שזה באמת היה זכות גדולה להכיר אותו ולהציג אותו. זו דוגמה ליצירה שבעצם קצת הפקענו אותה מהמשמעות המקורית שלה, הוא יצר אותם כפסלים מופשטים, שהוא יוצר בעצם, שהוא יצר בעצם בתנור עצים, בסטודיו שלו, מכל מיני חומרים שהם ready made, ואנחנו לקחנו אותם לתערוכה כי ראינו בהם משהו שמאוד מתכתב עם התמה הזאת של הווניטס, של מה יישאר אחרי מותי, ומה קורה בעצם אחרי, אנחנו ראינו בזה משהו כמעט פוסט-אפוקליפטי, של, של מה שנשאר אחרי המוות. אלה העבדות של מיכל בלר, אריסות מוות, אריסות בעין, שבעצם לקחה כל מיני חיות מתות קטנות, בעיקר חרקים, אבל לא רק, ובנתה להם מעין ארונות קבורה שהן גם אריסות תינוק, שהן ערכו, ששילבו חומרים אורגניים וחומרים פלסטיים, וזה בעצם מוצג על החלון שכיום הוא סגור שם בביתה, והוא ויטרינה, אבל אז זה היה חלון, הצבנו אותם בעצם פונים לרחוב, וזה היה מאוד מעניין לראות את כל האנשים שהולכים לשוק, ועושים את הקניות שלהם, עוצרים ומסתכלים. אפשר לראות יותר בקרוב את הלטאה הקטנטנה ששוכבת פה. זאת עבודה של אופרי קנעני, שבעצם היא שואבת השראה מהמיתולוגיה היוונית, מהמיתולוגיה הקלאסית, בעצם של האנשים המתים שהמלאך בא לקחת מהם את הנשמה שלהם, ולהעביר ולמסור אותה לתהליך של אחרי המוות, כשבעצם אופרי מחליפה את המלאך
שהוא כביכול דמות חיובית, היא מחליפה אותו באוף דרף מאיים ושחור, והם בעצם מוקרנו על צלחות, זה מוקרן על שתי צלחות על רקע שחור, שזה עוד רפור למיתולוגיה ולכלי קרמיקה שכולנו מכירים מהמוזיאונים הארכיאולוגיים ומהמוזיאונים שעוסקים באומנות בתקופה הזאת. עשינו גם עוד שני וידאוים, משמאל זה של גלעד רטמן, שבו הוא בעצם סוחב גופה של מפלצת, ספק גורילה, ספק דוב, הוא סוחב אותה בביצות, בקושי מצליח ללכת, וברקע היה מין מוזיקת טלנובלות טורקיות כאלה, מין שיר סופר דרמטי וסופר סופר מלו דרמטי. מימין זה בווידאו של בן אגרי, שלשמחתנו זה היה פעם ראשונה שהוא הוצג שם בבטא, ובעצם זה אדם שבונה כלי נגינה, כלי נשיפה, כלי הקשה מירקות טריים, וזה מאוד התחבר לנו גם לתמה הזאת של הווניטס, שבציורים המסורתיים של הטבע הדומם, הפירות והירקות והאוכל בכלל הרבה פעמים מסמלים משהו שעומד להירכב. ובאמת הכלי נגינה האלה, אורך החיים שלהם מאוד קצר, רק כשהירק בעצם מודלך, אפשר לנגן בהם. מהר מאוד הם מתייבשים והופכים ללא שמישים. זאת עבודה של יונתן אולמן, שזה בעצם סדרה של שלוש עבודות כאלה של תבליטי גבס על פורמייקה, שבהם הוא לוקח את הפסל של מיכאל אנג'לו דוד ומשתיל עליו את הפנים שלו. בעצם הוא סיפר לנו שאני לא ידעתי את זה לפני, יש אגדה אורבנית שאומרת שהפסל דוד הוא לא לגמרי נקודת הכובד שלו, לא לגמרי ממורכזת. ובעצם הוא נוטע על צידו קצת, והוא עתיד מתישהו ליפול ולהתרסק. ויונתן בעצם יצר את הסדרה הזאת שבה בהתחלה הפסל עומד, וזה בעצם אחרי שהוא נפל והתרסק. אז לפני שאני אעבור את הארוחה הבאה, אז באמת אני אוהב להשתמש ברעיון הזה של עיגול, שבמרכז שלו נמצא הרעיון, ובעצם היצירות מקיפות אותו מכל הצדדים. הניסיון הוא בדרך כלל להקיף את הנושא מכמה שיותר זוויות שונות. ותכף נראה את זה בתערוכה הזאת, שזו התערוכה השנייה שהשתתפתי בעוצרות שלה. עצרתי את זה ביחד עם דניאל ונטורה, גם מורן, עדי עני ורלי ברנגלר, והייתה חלק משבוע האיור בתל אביב, והיא הוצגה בקומי פו בנמל, שזה בעיקר חנות בגדים ביום יום. וקראנו את התערוכה מחוץ לשטנץ, החלטנו להתמקד בנושא של יציאה מתבניות, גם במובן הפיזי של תבניות יציקה או של סטנסילים, של שבלונות, וגם יציאה מתבניות מחשבתית, חברתית, תרבותית. זה משהו שאני מאוד התחברתי אליו באופן אישי, כי באמת אני גדלתי במושב מאוד קטן, שבו כולם פחות או יותר היו אותו דבר, ואני הרגשתי שאני שונה מכולם. וזו תחושה שהסתובבתי איתה הרבה שנים, בסוף עזבתי ועברתי לעיר הגדולה, והתחושה הזאת של האם אני חלק מתבנית או שאני יוצא ממנה, זה משהו שמאוד עניין אותי לחקור אותו, ולראות איך אנשים אחרים מתייחסים אליו. אז העבודה הזאת של חיים מפניקלי בעצם הייתה אינסטליישן מאוד גדול במרכז החלל, של שולחן שעליו הוצבו הכלים האלה, שהם בעצם יציקות של חול ושל בטון מאוד מאוד עדינות ומאוד פריחות. וזה באמת היציאה מהתבנית הקלאסית, התבנית הפיזית של יציקה. הצגנו גם את הוידאו לוקריציה של הילה בן ארי, שבו בעצם הרקדנית מנסה לצאת מגבולות הגוף ומהגבולות שהיא שמה לעצמה עם הגוף. זאת עבודה של רונה יפמן, מתוך סדרה שנקראת מרתה בוק, שזה בעצם אישה טרנסית בשנות ה-80 לחייה, שכשהיא מופיעה כאישה היא שמה מסכה. זה גרר המון אנטגוניזם ברחוב, אפילו הזמינו למשטרה.
ורונה בעצם צילמה אותה עם כל מיני רקעים גם במוזיאון תל אביב, עם כל מיני יצירות אמנות, וזה כמובן על הרקע של בוני וקלייד. אז זה יציאה מהתבנית החברתית. הצגנו גם רישומים של קרם נטור, שכל הסיפור חיים שלו זה בעצם יציאה מתבניות, כאומן פלסטיני, הומו, מוסלמי, שיוצר בסצנה ישראלית, ופורץ הרבה גבולות בדרך. זה ארוחה שמאוד יקרה לי בי, הצגתי אותה בסדנאות, בעצם זה היה קירומן, לאומנית ראיה ברוקנטל, וראיה הרבה שנים התעסקה בדימויים של יהלומים, בעיקר בפסלים קטנים של יהלומים, וכשעבדנו על התערוכה הזאת, הבנתי עד כמה יהלומים זה עניין יהודי. עד היום עסקאות יהלומים חותמים במילים מזל וברכה בכל העולם, וחלק מהאנשים שחקרו את העניין הזה אומרים שבעצם זה הרצון שיהיה לך משהו לתפוס בו, רכוש שהוא בעל ערך שאתה יכול לקחת איתך ממקום למקום, לא כסף בבנק ולא אדמות ולא שום דבר שמקרקע אותך. בגלל שהיהודים היו צריכים הרבה לברוח ממקום למקום, הרבה פעמים בהתראה קצרה מאוד, בגלל פוגרומים, בגלל התנכלויות, והם באמת הרבה פעמים לקחו איתם יהלומים, במקום לקחת איתם כסף או דברים אחרים. ואני מאוד התחברתי לזה, כי אני בן אדם מאוד שנותן הרבה משמעות לחפצים. זה שיש לי בעלות על חפצים, זה משהו שהוא משמעותי בעיניי, אני פטישיסטי במובן המרקסיסטי של המילה, ובעצם הרצון הזה לאחוז בדבר מוחשי הוא משהו שמאוד התחברתי אליו, ובאמת היה לי את ההזדמנות לחקור אותו באמצעות התערוכה הזאת. היה לנו התלבטות מאוד גדולה איך להציג את הדברים, כי זה בעצם היה המון המון פסלים מאוד קטנים. אתם רואים כאן חלק זה יציקות אלומיניום, חלק זה סיליקון, וחלק זה גבס צבוע בגרפיט, ובאמת התלבטנו איך להציג את זה. זה לא היה ברור. ואז בעצם קיבלתי השראה ממקור קצת לא צפוי. שיש כתב יונתן גפן ולחין, שלום לך. רגע, שומעים את הוידאו? שיש כתב יונתן גפן ולחין, שלום חנוך. בעצם בקליפ הזה של מי מפחד מגברת לוין, אחר כך שניים מתקרים, מצלצלת תוך הטלפון נגמר. היא מבקרת בתערוכת פסלים מודרנית ב-1970. אני ניסיתי נואשות באמת המון למצוא את התערוכה הזאת, איזה תערוכה הזאת הייתה, ולא הצלחתי, אבל זה באמת נתן לי ככה, נתן לנו השראה בקשר לאיך להציג את זה. אני אראה לכם עכשיו את התיעוד תלת ממד, שסמדר צוק צילמה כשזה היה בסדנאות, זה היה בתוך סטודיו, בתוך אחד מהסטודיות, ובעצם הצגנו את זה על גבי פדסטלים ככה, עם האור הנפלא הזה שבא מאחורה, ועל כל פדסטל באמת היו מונחים החפצים, יש גם את הדימויים של יהלומים, גם של מטבעות, וגם אתם יכולים לראות כאן את הסמלים של חסידות בלז, שזה נושא שראיה עובדת איתו המון, תרבות הפופ, של החסידויות. אז זה ככה נתן לנו את ההשראה להצבה הזאת. שנייה, אני אחזור למצגת. התערוכה הבאה שאני רוצה לדבר עליה היא התערוכה non-non-fiction, שגם אותה עצרתי ביחד עם מורן. בגלריה הווילה, גם בירושלים, גלריה הווילה שבמכללת אמונה.
ובעצם היא הייתה חלק מפסטיבל ירושלים לאומנויות, והתערוכה הזאת עסקה בשקרים. אני תכף אראה לכם למה אני מתכוון, אבל זה באמת היה תקופה ש, שהרגשתי ש, שאני מסתיר כל מיני דברים, על מי שאני, על, על מה שאני, לאנשים שמסביבי, ומאוד עניין אותי לעסוק בנושא הזה של שקרים, באמת שוב פעם, פשוט לקחת נושא ופשוט להתעכב עליו רגע, ולראות מה אנשים אחרים חושבים עליו, ומה אנשים אחרים מרגישים כלפיו, ולראות איך אתה לוקח את זה, והופך את זה לאמירה אחת. אז בעצם היצירה שהצית את הרעיון לתערוכה, שבסוף בכלל לא הוצגה בתערוכה, זה הפסיפס הזה של תמיר צדוק, שראינו אותו אני ומורן בשואורום של גלריה רוזנפלד, שבעצם זה פסיפס שהוא כביכול עתיק, אבל הוא כמובן מזויף לחלוטין, תמיר יצר אותו בעצמו, והוא מדמה פסיפס עם עתיקים, וחשבנו על, על הרעיון הזה של לשקר לצופה בכל מיני דרכים. אז בחרנו עבודות של אסי משולם, שזה פסל מתוך פרויקט מאוד מאוד נרחב שלו, של, של, של המסדר של רועכם, מסדר דתי שהוא המציא בעצם בעצמו, וכולל פסלים, כתבים, תקסים, הוא כלל גם בית תפילה, ובעצם זה פרויקט שעורר הרבה אנטגוניזם, גם כשהוא הוצג בגלריה החנות, ניסו להציט אותו, ולשמחתנו דווקא מכללת אמונה, שהיא מכללה דתית, זרמו איתנו לגמרי ולא הציבו שום בעיות. זה עבודה של אלה ליטווית, שהרימה לנו קצת קשיים לוגיסטיים, כי היינו צריכים להשיג עץ אורן בגובה 2 מטר, ומסתבר שאף אחד בארץ לא מוכר עץ אורן כשתיל. זה עץ שהוא בעצם הורס את האדמה שהוא שתול בה, ואף אחד לא רוצה אותו כמעט, אז היה מאוד קשה למצוא. בסוף אבא שלי נסע לגוש הציון להביא לנו מאיזה משתלה שם עת. ולצד העת יש בעצם תעודה שההורים של אלה קיבלו כשהיא נולדה, שעיריית חיפה מאוד מתרגשת להודיע להם שלכבוד התינוקת הנולדה, הם נוטים עץ לכבודה ביער הילדים. ובעצם היה יער הילדים של קקל, והמון הורים קיבלו תעודה מרגשת כזאת שלכבוד הבן או הבת שלהם שתלו עץ. ובעצם שנים אחר כך אלה גילתה שאין שום עץ שנשתה לכבוד ילד ספציפי, אף עץ לא מסומן לשום ילד, שתלו יער, אבל לא היה שום משמעות לתעודות הנורא מרגשות האלה. זאת עבודה של זוהר גוטסמן, שאלה בעצם גולגולות של אומנואידים, של מיני אדם קדמונים, שהוא חצב בעצמו באבן גיר, וזה שוב משחק על העניין הזה של... רגע. נראה שיש לנו תקלה טכנית. דביר נעלם. מה קרה? חזרת? אני פה. יאללה. אני בשאר סקרין, אתה רואה את המסך שלי? לא. רגע. עכשיו אתה רואה? חזרנו. אוקיי, מעולה. אלה העבודות של סאשה סרבר, אלה בעצם כיסאות. שעשויים כולם מקלקר, הם בעצם מאוד מאוד עדינים ומאוד פריקים, והם עשויים בצורה כזאת שמדמה עץ. והיה מעניין אותנו להכניס לתערוכה באמת גם שקר שהוא שקר חומרי, בעצם שהאומן משקר לצופה בחומר שממנו העבודה עשויה. זה ממש נראה כמו עץ, אפילו עץ שרוף, אתם יכולים לראות כאן ברגל של הכיסא השמאלי. איך זה ממש נראה כמו עץ, ומאוד פחדנו גם שאנשים ישבו על זה בטעות, אז שמנו שלט גדול שאסור לשבת. בסוף לתערוכה נכנסה עבודה אחרת של תמיר, סיפור כיסוי, שזה עבודת וידאו שבה הוא בעצם הולך לחקור סיפור של אומן שבעצם היה מרגל ישראלי במצרים,
והוא היה צייר, והוא היה צייר כל כך מוצלח עד שיש עבודה שלו במוזיאון לאמנות מודרנית בקהיר. הסיפור הזה לא ברור אם הוא מפוברק או לא לאורך כל הסרט, אבל תמיר יוצא לשם במסע למצוא את זה. בסוף הסיפור נגמר בלי קלוז'ר, אין, לא רואים את היצירה המרגשת בזה, אבל הוא יצר סרט שלם, הוא עירב בו גם דמויות מפתח, גליה ברור מופיע בסרט ומספרת על האומן, ולכל אורך הסרט זה באמת לא ברור מה פה אמיתי ומה לא. הוא גם מגיע למצרים בזהות בדויה, עושה את כל זה תחת המון חשאיות. והקומץ של דוד אושני, שהוא בעצם מופיע גם על על ההזמנה, זה בעצם קומיקס של עיבוד של בדיחה רוסית, עיבוד של לימינו, שבעצם שלושה אמנים יושבים במשרד משרד התעסוקה כמובטלים, ואז הם שואלים את הראשון מה אתה עושה פה, הוא אומר, אני רציתי למכור את נשמתי לשטן תמורת הצלחה, אבל הוא לא ענה לי למיילים. ואז הם שואלים את השני, ומה אתה עושה פה? הוא אומר, לי הוא כן ענה למיילים, והוא התחיל לייצג אותי, אבל הוא ייצג כל כך הרבה אומנים שהערך ירד. ואז הם שואלים את השלישי, ומה אתה עושה פה? אז הוא אומר, אני השטן. ובחרנו ככה להכניס את הקומיקס הזה כקריצה במשהו שקצת מעלה חיוך. אלה תמונות הצבא מהתערוכה. התערוכה הזאת, כמו הרבה תערוכות שלי, בבחירה משותפת עם מורן, באמת היא הייתה מאוד מינימליסטית. לא הרבה עבודות. זה משהו שבאמת קצת חוזר על עצמו אצלי. זה כאומן נוסף שעשרתי בסדנאות האומנים, גולדן רינג, בעצם תערוכת יחיד של אורית ישי, שבה התממש חלום שלי להציג תערוכה עם עבודה אחת מלבד, ובאמת הייתה רק את עבודת הווידאו טבעת זהב, שבעצם במהלך רזידנסי בסדנאות ב-2015, היא הזמינה בכל קורא את תושבי ירושלים להגיע לסטודיו ולהצטלם, כשהם שרים קריוקי של שירי ירושלים, ובעצם בווידאו הסופי, הכתוביות למטה, הם מהסיפורים שהם סיפרו על ירושלים ולא מהשירים. יש חלק יותר מחמיאים לעיר, חלק מעבירים ביקורת, ובאמת, אני מאוד התחברתי לסרט הזה, כי באמת, אני חושב, הדבר הראשון שאתה אומר, שאומרים לך, כשאתה אומר שאתה גר בירושלים, זה למה? תמיד יש צורך להצדיק את זה שאתה גר בירושלים ולא בתל אביב, במיוחד כשאתה בתחום האומנות. ובעצם הבחירה להציב את זה, הצבנו את זה על קיר עם טפט מודפס, באמת בהתכתבות עם המוטיבים הגרפיים של הוידאו, וזאת הייתה פעם שבאמת לקחתי צעד טיפה קדימה באוצרות, בהחלטה שהיא טיפה יותר אקטיבית מאשר לשים על קיר לבן. וזאת התערוכה האחרונה שהשתתפתי באוצרות שלה, עצרתי אותה ביחד עם ורד חדד. בגלריה קורש 14, באמת אני נכנסתי לקורש לפני קצת יותר משנה. בעצם ורד חדד, שהייתה עד אז המנהלת והאוצרת של הגלריה, עברה יותר לתחום של הניהול, ואני יותר לתחום של האוצרות, אפילו שוורד עדיין משתתפת בחלק מהתערוכות כאוצרת. ובאמת זה גלריה מהממת, קודם כל, ממליץ לכולכם לבקר, שאנחנו באמת, מה שאנחנו בעיקר מנסים לעשות בה, זה גם שילוב של אומנות קנונית ביחד עם אומנות שהיא ניסיונית יותר, ושל אומנים צעירים ואומניות צעירות, באמת לשלב בין שמות שהם יותר מבוססים בתחום, לאנשים שרק הרגע סיימו את בצלאל, וגם עוד משהו שאנחנו מנסים לעשות, זה גם להביא אומנים ואומניות, וגם קהל מתל אביב קצת לירושלים. אני באופן אישי מאמין שהמרחק בין שתי הערים האלה הוא קצת פיקציה, הוא קצת אצלנו בראש,
וצריך לנסות לפעול כדי לבטל אותו, ובאמת לראות איך אנחנו יוצרים עולם אמנות שהוא יותר סולידרי ויותר של שיתופי פעולה, גם אם זה במרחק 33 דקות נסיעה ברכבת. אז התערוכה היא תערוכת יחיד של רועי רוזן, שמציגה בעיקר ציורים, אבל גם שני וידאוים. לתערוכה קראנו אומרים שאני אינני אני, והיא כולה של דיוקנאות עצמיים. בעצם, אם לא הבנתם עד עכשיו, אני די הרבה מתעסק בעצמי, ובחרתי באמת, בחרנו ביחד אני וורד ורועי, לעסוק בנושא חתך הזה של דיוקנאות עצמיים, שהוא מאוד מעניין אצל רועי. בחרנו לשלב בין פרויקטים שונים ותקופות שונות, כשבאמת החוט המקשר בין הכל זה הדיוקן העצמי. זאת העבודה הכי מוקדמת בתערוכה שרועי יצר עוד כשהוא היה תלמיד תיכון בתל מיילין. זה בעצם, הוא לקח את העיבוד של אן סקסטון לאחים גרים, שזה בעצם עיבוד שבו האחים גרים מסופרים בנקודת הראות של הדמות הרעה, של הנבל בסיפור. הוא תרגם את כל הספר לעברית ואייר אותו, כל זה כשהוא תלמיד תיכון, וזה בעצם השער של הספר, שזה דיוקן עצמי כפול, וזה פעם ראשונה שהוא מוצג, אז זה באמת מאוד מרגש, הספר אף פעם לא יצא לאור, וזה פעם ראשונה של הציור מוצג. אלה שתי עבודות מוקדמות, גם מוצגות לראשונה, דיוקנאות עצמיים של רועי, משנת 85 ו-86. אלה דיוקנאות מהסדרה שוקולד, הם בעצם הדיוקנאות העצמיים הכי ישירים בתערוכה, שהכי אפשר לזהות את רועי בהם ואת הפנים שלו. כשהוא בעצם צייר את עצמו הרבה פעמים מצויר בשוקולד, ספק שוקולד, ספק צועה בחלק מהציורים, מימין זה גואש על נייר ומשמאל זה צבע שמן ועלי זהב על, על עץ. יש שתי עבודות מסדרת המרטיריות של רועי, שבעצם באו לקח דמויות מהמיתולוגיה או מהספרות הנוצרית, דמויות שחלקן היו קיימות, חלקן לא כנראה, של קדושים וקדושות שמתו על קידוש הנצרות, בעצם הקריבו את חייהם למען הנצרות. מצד שמאל זה, הוא מצייר את עצמו כקדושה לוסי, שנחלה במגדל, וזה בעצם, כאן היא מחזיקה בידיים את האטריבוט שלה, שזה המגדל. מצייר את עצמו כילדה קטנה. מצד ימין זה כאגתה, הקדושה שקרתו לה את השדיים, והאטריבוט שלה זה בעצם השדיים, והיא הקדושה של, של מחלות חזה ושל בעיות הנקה. אלה שתי דיוקנאות עצמיים שהן דיוקנאות עצמיים בדרך עקיפה יותר. אלה בעצם שני ציורי שמן על בד מהפרויקט של ז'וסטין פרנק, שבה הוא בעצם, במסגרת הפרויקט, הוא המציא את הדמות של ז'וסטין פרנק, ציירת יהודיה סוריאליסטית, שחיה בצרפת ועצרה בקרב הסוריאליסטים, ואחר כך גם עלתה לארץ, ובעצם הייתה לא שייכת לא לכאן ולא לכאן, והיא ציירה הרבה דיוקנאות עצמיים, הרבה מהם מתייחסים ליהדות שלה באמת, לעובדה שהיא יהודיה. ובעצם זה דיוקנאות עצמיים של דמות שהוא יצר, בעצם זה הפרצוף של אשתו, הוא ביסס את הדמות שלה על, על אשתו. והווידאו שממנו לקוח השם של התערוכה הוא חלק מהפרויקט הווידאוים של רועי רוזן. בעצם זה וידאו שבו אנסמבל הווידאוים של רועי רוזן, חלק מהפרויקט הגדול יותר, שר את השיר אומרים שאני אני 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 מהסרט של קוני למל באנגלית. קוני למל מנט פוצ'ן אופן. You're saying that I am not really me, and this is why I'm scared. Being that if I'm not really me, then who am I to be? You're saying that he is not really he, and this
is why he's scared. Being that if he's not really he, then who is he to be? Who are you? Okay, toda, amos. בעצם דיוקן עצמי נוסף שהוא קצת דומה ברעיון לדיוקנאות העצמיים של ז'וסטין, זה הציורים האלה של מקסים קומר מישקין, אומן נוסף שרואי המציא, שכביכול עלה מרוסיה לישראל בתחילת שנות ה-2000, ורואי לא רק שהוא המציא את הדמות שלו, הוא המציא לו קולקטיב שלם, ושני הדיוקנאות, שני הציורים האלה הם דיוקנאות עצמיים בדרך שהיא אפילו טיפה יותר עקיפה. הדיוקן התחתון זה בעצם כוכבים בשמיים שמסתדרים בצורה של עכבר יתוש, מישקין, קומר מישקין זה עכבר יתוש ברוסית, ובלמעלה, בציור השני, כתוב בקונסטלציה של הכוכבים, כתוב I was killed by Putin. מקסים קומר מישקין הוא היה פרנואיד, והוא היה בטוח שפוטין מנסה לרצוח אותו, והוא בעצם משאיר את הציור הזה כמין סוג של ראייה מפלילה כלפי מישהו בטוח שהולך לרצוח אותו. החוברת צביעה הזאת, לוסי הסיק, היא אולי הדיוקן העצמי הכי חשוף של רואי בתערוכה. זה בעצם חוברת צביעה שנוצרה עבור פסטיבל בגרץ, שבו הוא היה אמור להציג משהו אחר, אבל התערוכה התבטלה בגלל הקורונה, והם בעצם עברו לפורמט של דברים שאפשר לשלוח בדואר או שאפשר לעלות באינטרנט. ורואי יצר את החוברת צביעה הזאת, בעצם לוסי זה דמות שהוא השתמש בה גם בספר אומן מוקדם יותר שלו, ובעצם בחוברת הזאת, בחוברת צביעה, שנשלחה לבתי חולים בגרט, בעצם הוא מספר את הסיפור המחלה של האחרונה הוא חלה בה, וכאן משמאל, מי שהיה מכיר את המדרגות האלה לסטודיו שלו, זה בעצם כשהוא קרס במדרגות לסטודיו ולא היה יכול יותר לעלות בהם, וזה היה הרגע שבו הוא הבין שהוא לא יכול להתעלם יותר מהמחלה ושהוא באמת חולה. זאת העבודה העדכנית ביותר של רואי שאנחנו מציגים, שבה הוא בעצם לקח את הסטנדרט אדישן, את המהדורה הרשמית של כתבי זיגמונד פרויד, ושינה אותה בפוטושופ, שינה את השם לשם שלו, ושינה את הכותרות גם. אז אתם רואים מימין, How to become several women, שזה מאוד קשור לכל מה שהוא יצר במהלך הקריירה שלו, ומשמאל, How to hide your pains from yourself, שזה באמת מתקשר לנושא הזה של התמודדות עם מחלה. כשזה בעצם המהדורה הראשונה, המהדורה השנייה הוא מתכנן כנראה להוריד חלק מהאותיות ככה שיווצרו משמעויות חדשות, למשל How to become severe woman, והמהדורה השלישית צריכה להיות גם, אמורה להיות גם מאוירת. אז זהו, אני מקווה שהבנתם קצת יותר על הפרקטיקה שלי, ושבאמת היה לכם מעניין, ואני אשמח לפתוח את זה לשאלות עכשיו. זהו, אתם יכולים לעשות unmute למי שיש שאלה. תודה רבה, דביר. זה היה מרתק. ממש יפה, כיף לראות את המסע. תודה. כן. גם אתה אמרת שכל הזמן האישי והמסגרות, ובאמת כאילו בגלל ההיכרות האישית איתך, אז ממש אפשר לראות את, כן, את כל הנקודות השקה האלה לדביר שאתה, וזה נורא יפה. תמשיך להתעניין, מקווה שכאילו, מניח שתמיד יש מסגרות לשבור, אז זה תמיד, זה תמיד. עכשיו, התערוכה שרואי באמת כבר עומדת בגלריה, מחכה שנוכל לפתוח אותה. אז כולכם מוזמנים ומוזמנות לבוא לבקר ברגע שיתאפשר. באמת היה לי את הכבוד ואת העונג להצטרף למסע של ורד ורועי, ולהיות חלק מזה. אז אני אשמח לראות את כולכם ברגע שנצא מהברוך הזה. תודה רבה.
אפשר לשאול שאלה? בטח אבא. מעולה, לי יש שאלה. עד כמה אתה בבחירות שלך באוצרות מכבד, נקרא לזה ככה אולי, את הכוונה של האומן או האומנית שיצרו את היצירה, ועד כמה אתה יותר אולי נותן משקל למה שזה אומר לך ולמשמעות של זה עבורך? איך אתה מאזן בין שני הדברים האלה אולי? זהו, זה תמיד איזון שהוא מאוד דק, זה חבל מאוד דק, כי מצד אחד, וזה גם משתנה בין תערוכות קבוצתיות לתערוכות יחיד. בתערוכות יחיד זה דיאלוג הרבה יותר ישיר עם האומן או אומנית, כשהאומן בדרך כלל שותף לכל ההחלטות, גם של הבחירות, גם של הטקסטים, גם של הצבא, ובאמת הרבה יותר שותף לכל הבחירות, ובתערוכות קבוצתיות באמת זה הרבה יותר החלטות שלי בסופו של דבר, או שלי ושל מי שעוצר ביחד איתי. והיו פעמים שהשתמשתי ביצירות שלא על פי הכוונה המקורית של האומן או האומנית שיצרו אותם, אבל זה תמיד תוך כבוד למה שהאומן או האומנית רוצים ומסכימים. זאת אומרת, אני אף פעם לא אציג משהו בניגוד לרצון של האומן או האומנית. תודה. עוד מישהו רוצה לשאול משהו? כן, אני אתה רוצה. אני רוצה לשאול. כן. אפשר? אלן דביר. קודם כל, תודה על ההרצאה המהממת. כיף מאוד לראות את מה שאתה עושה. רציתי לשאול על הקשר בינך לבין מורן. האם זה קשר אוצרותי שהוא מבוסס על החברות, והאם בנוסף או שיש לכם גם אג'נדה כזאת שהיא משותפת לכם, ששניכם מרגישים שזה... יש לכם איזשהו וייב מסוים שאתם הולכים איתו בעבודה האוצרותית. אז זה התחיל באמת, החיבור בינינו היה קודם כל חברי, הכרנו באמת בתואר השני, ומיד נהיינו חברים מאוד טובים. ומהר מאוד הבנו שאנחנו פחות או יותר באותו ראש, גם מבחינת הטעם האומנותי של מה אנחנו אוהבים, וגם מבחינת מה אנחנו אוהבים בקטע האוצרותי. זאת אומרת, היה לנו מאוד קל להסכים על דברים, וזה נקודת מפתח כשעוצרים ביחד, כי בסופו של דבר זה עניין על כמה אתה מתפשר אל מול השני, ובאמת כמעט לא היה צריך להתפשר, הכל היה נעשה בהחלטה משותפת. מקווה שעניתי על השאלה. עוד שאלות מהקהל? אני רוצה לומר משהו, אם אפשר. בטח. דורית. בטח, אורית. קודם כל, תודה, דביר, על כל הדרך שעשינו ביחד. מהיום שהכרנו בירושלים לפני, מתי זה היה? 2018. זה לא הרבה, אבל זה נראה כאילו אנחנו ביחד כבר מיליון שנה. אמרת קודם שלפעמים נכנס מישהו לגלריה ואומר או מצביע על משהו שלא האמן ולא אתה לא ראיתם. אני דווקא חושבת שאתה זה שבדרך כלל מצביע, לפחות בעבודה שלנו, אז באמת בשנתיים האחרונות, אתה הצבעת לא פעם על דברים שאני, כאומנית שיוצרת את העבודות של עצמי, לא העליתי, לא חשבתי ולא ראיתי. אני חושבת שאתה עושה את זה בסופר אינטליגנציה ובסופר צניעות, והופתעתי הערב, ממש, אתם לא יכולים לראות אותי כי המצלמה שלי מקולקלת, אז אתה לא רואה כמה אני נרגשת, קודם כל, אתה יודע שאני מהבוקר היום נרגשת לקראת הערב הזה, לראות ולשמוע אותך. אבל כמה אני נרגשת בכלל לגלות, אחרי שנתיים שאנחנו עובדים ביחד על בסיס של שיחות מערך משמונה בבוקר עד אחת בלילה, כמה תערוכות עצרת ואיזה פרויקטים מדהימים. ואני לא מכירה כמעט עוצרים כאלה, ובנוסף, מעבר לעדינות שלך ולחוכמה חפירה לעומק של כל דבר, ולרוח הטובה שיש לך, ולטמפרמנט הנעים והנוח לעבוד איתך, איזה עוד ילד בגילך בכלל יודע שאומרים משתלה ולא משתלה?
כל הכבוד גם על זה. ורציתי רק לשאול בקשר לעץ האורן, כי דיברת על אלה, ובתעודה היה כתוב אילון. יכול להגיד על זה משהו? אילון? או שזה טעות של העירייה? שנייה, תני לי לפתוח את זה. זה לא... אני חושב שזה היה השם משפחה שלהם. לא, ליטביץ אילון היה כתוב. כי זה אבא שלה. לכבוד, שלחו את זה להורים שלה, לכבוד ההולדת של הבת שלהם. כי גם לי יש כזאת, מימי אנו באנו ארצה, וגם השם שלי שם כתוב לא נכון. אני רק רציתי לדעת אם זאת מגמה איכשהו, כדי לבלבל אותנו, שלא נמצא את אותו עץ שלכאורה ניטל שמנו, אך לא ניטל שמנו. זהו, מסתבר שזה היה מאוד נפוץ, והם הבטיחו המון הבטחות להמון הורים, וכמובן לא, מראש לא התכוונו לעמוד בהם. אבל תודה רבה על כל המחמאות, ובאמת זה רק חלק מהתערוכות שעצרתי. זה רק שלך, דביר, זה לא המחמאות שלי, זה דברים שאתה ראוי להם. ורציתי באמת לשאול, אם אתה רוצה לגלות, לא חייב, מה הלאה? אז זהו, אז הקורונה קצת טרפה את כל הקלפים. אני לפני הקורונה ידעתי מה אני עושה בשנתיים וחצי הבאות, הלוז שלי היה סגור כבר. ובעצם בקורונה הזאת, כל הלוח תערוכות של הגלריה ובעקבות זה שלי, הלך לפח כמה פעמים ונבנה מחדש כמה פעמים, אבל אנחנו באמת... אני מקווה, רואים את הסוף. אנחנו מתכננים לעשות בגלריה שיתוף פעולה עם ארטיק, שנותנים מלגה לאומנים ואומניות קווירים או להטאבים, ובעצם לזוכים במלגה בשנתיים האחרונות, שזה ניב פרידמן, שנה שעברה, ויובל אצילי השנה, ממש לאחרונה הודיעו על הזכייה שלו, לעשות להם שתי תערוכות יחיד במקביל בגלריה, שזה גם משהו שאני מתרגש לנסות אותו, בעצם לפצל את החלל של הגלריה ל-2 ולעשות שתי תערוכות. אז זה אנחנו מאוד מתרגשים שזה הולך לקרות. וגם עוד שתי תערוכות יחיד נוספות שהתקיימו במקביל, של רונית פורט ואבנר פינצ'ובר. ואני מקווה שבאמת נוכל לקיים את זה בקרוב, כי כבר נמאס לגמרי. מה מעניין? בהצלחת וירוש. תודה. אחרונים? אחרונות? דביר, תודה רבה. כתוב, תודה דביר. תודה רבה לעמוס ולכל צוות הסדנאות על ההזמנה, ותודה לאומנים והאומניות שפגשתי היום, היה מרתק, ותודה לכל מי שבא הערב.